שלום החברים, תודה שהצטרפתם, אנחנו ממש כאן בתוכנית ביטחון, אוקיי, תוכנית ביטחון שקורית כל פעם שיש משהו חשוב. אז מה היה היום, או בימים האחרונים? לפני כמה ימים היה פיגוע שהמחבל התחבא בחומוס אליהו. למה? אין לי מושג, כנראה רצה לאכול חומוס. אז הוא התחבא בחומוס אליהו, התקמפר שם כמו מסריח עד ששוטרים הרגו אותו, הוא התאבד, לא יודע מה היה שם. מיד הכתבה שאיתי מזרחי ערך, ומה שהיה עוד, המטח המטורף שהיה לקריית שמונה מלבנון. מיד איתי מזרחי הולך להיות בשדה, בהר הזה, בין חיזבאללה, בין לבנון לישראל. הוא הולך להראות שם, הוא גם נצמד לתותחים של צה"ל, הוא הולך להראות שם את כל מה שקרה. ואז תחזית מזג האוויר עם איתי מזרחי גם. תודה, וכן. עכשיו הכתבה שהכנו מחומוס אליהו. אהלן דלם, יאללה. שלום, למה יש לך נשק? עראו, למה יש לך נשק? בא לי. מה תרצה להזמין? אני לא צריך קולה, אני רע ברע. לא, כמה זה 1,000 שקל היא קולה. 1,000 שקל קולה? כן. חכה, מה אני אעשה לך? חכה. טוב, אני הולך להביא לך את הקולה, תשלם לי אחרי זה 1,000 שקל. טוב, שלום, הבאתי לך את הקולה, כן, הנה הקולה שלך. אללה! חמוד המוזיקה המזרחית, אני יורה, אללה וואגבה. עראו, תצא או שאני נכנס, תצא או שאני נכנס. אללה! אוקיי. יופי, הרגנו אותו, כל הכבוד. מה זה עולם מערב? אללה! ועכשיו איתי מזרחי שנמצא בגבול בין לבנון לישראל. حضرتك لبنان هذا شيء طرف درج وهذا رأي بول إسرائيل טוב חבר'ה, אז כמו שאתם רואים אני כבר ללמוד איך לשקר רקטה. אני איתי מזרחי הולך הרקטות משכין, לשאול הרקטות. טוב, טוב, יארי, בוא תלמד אותי איך לשקר רקטה. אני לא יודע, אני חדש פה, חדש. מה נצא? רקטה. ועכשיו התחזית עם איתי מזרחי. טוב חברים, אז לכתבות שלנו עכשיו, לתחזית שלנו, אז כל מה שקורה בשבוע הזה, התחזית וואו מתחיל להתחמם אחרי ההתחממות ביום חמישי. וואי זה חם, מה שהיה ביום חמישי זה חם מהרגיל, זה חם עם פיגוע מטורף חבר'ה. יום שלישי בכלל זה פיגוע של אלוהים, מה זה שיגורים לשמיים, מה זה התחמם, כאילו היה קר להם ופשוט לא להם הרסתי מהרקטות כאילו כמו שראיתם. והיום זה פשוט יום יפה בעיר בשמש, אבל קצת קר עם פיגועים, לא נורא, אל תאכלו כלבים ויאללה ביי.